סתם מרגיש לי כמו סרט ישן אותך לא הרגשתי מזמן תביני כל יום שעובר זה מתגבר עלינו את אומרת שבא לך לאט לוקחת אותי במבט ומה יהיה? מה יהיה עלינו? כל מה ששלי מזמן שלך את כל הגוף, הנשימה כמו החיים, את מתנה כל אחד צריך פה ים של אהבה תראי זאת השמחה שלנו יהיו כל החברים נביא עוד כמה ילדים עם שנה זאת השמחה שלנו כולם בעננים אז תרימו את הידיים יאללה גם אם יישרף העולם תמיד תזרמי לי בדם מכל הטירוף שקורה בינינו ים, נשבע לך אוהב אותך ים כמו כל השירים בעולם ומה יהיה? מה יהיה עלינו? כל מה ששלי מזמן שלך כן, את יודעת את כל הגוף, הנשימה כמו החיים, את מתנה וכל אחד צריך פה ים של אהבה תראי זאת השמחה שלנו הגיעו כל החברים נביא עוד כמה ילדים אינשאללה זאת השמחה שלנו כולם בעננים אז תרימו את הידיים יאללה איזה לילה איזה לילה כולם ירדו, יכנסו, אהב ירדו איתם. שמחה גדולה, לילה. לילה, לילה, לילה. שמחה גדולה, לילה. נשימה למחשבה, תמיד אצלך יש נחמה מסתכל בך ועינייך, מספות לי את הכל כי האמת שבך כבשה היא את ליבי היום זה קורה, זה הרגע שלנו אני לך נשבע את שבועתי היום זה הזמן, זה שלנו חופה וקידושין בשבועה היום זה קורה זה הרגע שלנו אני לך נשבע את שבועתי היום זה הזמן זה הרגע שלנו חופה וקידושין בשבועה מקודשת לי את הבעל זאת כדת משה וישראל רגע, תכניס מקודשת נכנסת לחיי לפני שוויתרתי הארת את הלב בים של צבעים אחרי כל השנים שחיפשתי לי אושר שנים שחיפשתי בי לי אהובי תסתכל בתוך העיניים ניצחנו הכל, איך נשארנו שפויים תבטיח תמיד שתשמור רק עלינו תשמור
היפים הלילות בתל אביב. מה היפים הלילות בחיפה והקריות. מה יפים הלילות באלת ובמסיבות ובחתונות עם מלא זה גן חיות. של עד הבוקר עפים ישר ולא נוחתים, אז בוא נחזיק חזק, אם לא נחזיק עוד נשלם ביוקר. הלילה כולם ינשופים ממטולה עד אלת, עשינו פה סלט, כולם חזרו פתאום לחיות. אין אחד שלא שמע, חזרנו לתקופה, פתחנו פה גם גן חיות. מה יפים הלילות. בטקס החשוב בחיי אני רוצה קודם כל להודות לקדוש ברוך הוא שזיכה אותי לעמוד פה ברגע הזה ולהיות פה בשכינה ואת הזכות להיות מתחת לחופה. אני רוצה להגיד למור אימי, תודה רבה לך כל השנים האלה שגידלת אותי ועשית בשבילי, אני אוהב אותך מאוד. והכי חשוב אני רוצה להודות למור אבי ציון בן שמחה שלא זוכה לעמוד איתי פה היום, אבל אני רוצה להגיד לך תודה על כל השנים שגידלת אותי, ואני יודע שאתה עומד פה איתי כי אני מרגיש אותך, ובוא נמורנו ורבנו עטרת פה שם שבא במיוחד לשמח אותי, אני אוהב אותך, לכן גדול יוסי, אני אוהב אותך כל החיים, החיים שלי ובשבילי אתה הראשון. שנת 5780 ואחת לבריאת העולם למניין שאנו מונים פה לוס אנג'לס במדינת קליפורניה. ענת צעדה, איך לחתן, איך לחתן ליאור בן האיש החשוב ציון זכרונו לברכה, למשפחת פרץ אמר לה לקלה שפיר דם היה לתחן, ספיר בת האיש החשוב משה שמשמרו מחייהו.
אמן. למשפחת מזרחי, אמילי לינטום. אמן. כדת משה מישראל. פנן בממרה וסיעתא דשמיא פלח ועוקים. בזום ופרנס וחלקל וסובר וחסי עתיכי. הלכת גוברין יהודאין דפלחין ומוקירין וזנין ופרנסין ומחלקלין. וסוברין ומחסין ית נשאון וקושתה. ויהבין הליכי ברייכי כסף זוזי מתת וחזי לכי. ועלי מזונאיכי וחיסותאיכי וסיפוקאיכי. ומצדע ידיכי כאורך כל הרע וצוויית קלטה דבא בית לינטור. ודני דוניה דנעלת לסך שהוסכם ביניהם ואותה החתן הנזכר שקיבלה מובעלו ובאו לרשותו במושלם עצוב תאותה אחרונה והוסיף לה איום מדילג עד שעלה סך הכל 52 אלף דולר ארצות הברית. וקניינה מיד החתן הנזכר קניין גמור ושלם במנה דחשר למקנה. ועכשיו קראו כן תקנת החכמים זיכרונן ברכה ועל כל הנזכר למעלה וגם נשבע שבוע חמורה בתקיעת כף על דעת המקום ברוך הוא ועל דעת הנשמעים באמת לאשר ולקיים את כל הכתוב עליו משטר כתובתה דה בלתי שום שינוי תבואה ותחבולה כלל ועיקר והכל שריר וברים באמת ויציב ונכון וקיים נאום עד אברהם בן מימון ונאום עד מיכאל מחלוף בן אליהו על הכל מאשר החתן על הכל מודה ומאשר כל הנזכר החתן היקר ובעל החתום ליאור בן ציון זכרונו לברכה. יפה בלבן מסתכלת עליי לא יכולנו יותר לחכות עם אותו המבט שלקח לי את הלב בדיוק כמו ביום הראשון ואיתך מה יש לומר זה לא נגמר לאט את מתקרבת אליי חצי חיוך נושם אותך את יודעת ועכשיו מתחת לשמיים נעצום עיניים את האור שלי בעולם כמו תפילה בלבד מתנגנת כמה את זוהרת ככה בלבן ועכשיו מתחת לשמיים נעצום עיניים את האור שלי בעולם כמו תפילה בלבד מתנגנת כמה את זוהרת ככה בלבן שמוזמנים אני בעננים כפרה זה היום שלנו מפריז מיימי ואשדוד עושים לנו כבוד הגיעו לחבק אותנו זרוק לנו משקה תוצרת חוץ אני טיבה לחוץ צריך להשתחרר הלילה יש לנו כאן אחלה אווירה ופייר מי לא בא ופייר מי לא בא קמים על הרגליים יש כאן אווירה חשמל תרימו לי לחיים עזבו עכשיו את הג'קי שחררו את הצלחות יש הלילה חתונה של הסמכות אני נשוי למלכה